بس هذول خلالك إياه و... سيد يرحم أهله. أوخ خمس أكبر أعطاهم بأخته خلاص حرام أخته ما هي زي من بلادي بعيد يا حرام. אתם עומדים לי על מה שנכנס לי למעיים, אני והילדים שלי, ואת אומרת לקראתי, איפה לקראתי? יש חוק במדינה, אתה נמצא פה בבית משפט. אבל זה חרה של חוק, לאסור מאיתנו ללכת ליערות לאסוף אוכל. לא, אני רואה שאין מה לדבר איתך. צמח מוגן, איזה צמח מוגן? האדמה לא שלכם, גם הצמח הוא לא שלכם, מה שצומח באדמה. איזה צמח מוגן, איזה בטיח.